גבר, מה הם עושים את זה טוב יותר? כשאתה מנקה עם נייר טואלט אתה מזלזל בעצמך. זה מיושן, זה מגעיל וזה לא יעיל. דמיינו לעצמכם זרם של מים מתוקים ונעימים, שאחרי כל מספר 2 יגרמו לכם להרגיש כמו חדשים. רעננים, נקיים ומחויכים. הכירו את ספלשי. הבידה של ספלשי משתלב בצורה מושלמת בין מושב האסלה שלך לקערת האסלה שלך. בלי חשמל ובלי אינסטלציה. הוא משתמש במי הברז מהקיר שלך כדי לשטוף את התחת שלך שיהיה מבריק כמו תחת של תינוק. זה אותם מים שאתם שוטפים איתם את הפנים. הם מספקים את כל מה שצריך באריזה בשביל התקנה נוחה בפחות מ10 דקות. כל כך הרבה אנשים מסביב לעולם משתמשים בדבר הזה חוץ מאיתנו. יודעים שהמעבר מניגוב לשטיפה יכול להיות מוזר, מביך, אפילו מפחיד. אז יש לכם 45 יום לנסות אותו. לא אהבתם? קבלו את כל הכסף בחזרה, בלי שאלות מיותרות. לא רק שתחסכו איתו כסף ותצילו איתו עצים, הם גם תורמים חלק מהרווחים לעמותה לשתילת עצים. לכם נותר רק לשטוף.